שלום, ויקטוריה חנה. שלום. בעצם את המסע שעשינו כל התוכנית, את עושה כל הזמן. מה תשאירי לנו? אני אשיר שיר מתוך המופע לך מחכים כל הפרחים, את השיר בוא הדודי, משנת 1937, וואו. בביצוע המקורי של חנה אהרוני. זה בעצם גם, תשמעי, לקחת שיר מ-1937, את מרגישה שיש לך כאן תפקיד? את אוספת, את משמרת? לא, אני פשוט סקרנית לשיר את החומרים האלה בגלל החיפוש הזה. אוקיי, סקרנית נראה לי זו המילה הכי טובה. כן. גם לסכם את לאן הגענו וגם כדי לשיר את השיר. תודה. כבר מפליגות כל התוגות, כבר נפתחים המרחקים, כל הדרכים כבר מחכים. 7 שנים אשקיר אשק לחרב ליבך לי טרף בוא הנער בוא הדודי אשקיר אשק לחרב ליבך לי טרף בוא הנער בוא הדודי בוא הנער אני בשער
תודה לוויקטוריה חנה ולגיא שרף וליריב יניב טייכמן ולחנה אהרוני שקולה סומפל אל תוך השיר כפי ששמעתם. תודה לנאווה, לניצן ולאסף. תודה לכם שהייתם איתנו. אנחנו גם באתר וגם ב-VOD וגם בפוסט של גרבוז. לילה טוב.